שלום לכם. השמירה על הסדר והבטיחות בכבישים מורכבת משורה ארוכה, אתם יודעים, של כלים ומערכות, מרמזורים ועד שוטרי אגף התנועה, אלא שהמרכיב החשוב ביותר, תודו, בניהול התנועה בדרכים, הוא גם הפשוט ביותר, הבסיסי, סימון כבישים. עכשיו אנחנו רוצים לשמוע יותר על התחום הזה של סימון כבישים, ונמצא איתנו אדיר עדקי, שלום. שלום וברכה. אתה מנכ"ל חברת אדיר טאץ', שזה מה שהיא עושה, נכון? סימון כבישים. כלומר, מה זה אומר? אנחנו עושים את כל הסימוני כבישים, תמרורים, אביזרי בטיחות. אנחנו דואגים שהסימוני כבישים יהיו יותר בולטים, פחות מחליקים, נוחים ומובנים למשתמשי הדרך. בדרך כלל יש תמרורים שמאוד דרועים, או חסרים, או שגויים. ואז אנחנו באים לשם ונותנים את הייעוץ ואת החוות דעת המקצועית. זאת אומרת, בעצם האחראים על הכבישים, כלומר, נגיד רשויות מקומיות, מועצות אזוריות, הממשלה, בכבישים הארציים, כולם מסתייעים בעצם בחברה כמו שלך. כן. אנחנו צריכים להכיר את חוקי התנועה, את כל הדברים שצריכים, שיהיה להם משתמשי דרך קל וברור, כדי למנוע תאונות או אסונות. הסימון כבישים די מציל חיים. אז רשות מקומית כלשהי, עירייה, פותחת כביש, סוללת אותו, ואז קוראים לכם, ואז מה אתם עושים? אנחנו נצמדים לתוכנית של הקבלן, או של החברה של המקום שעשו, ומסמנים אותו כמו שצריך, על ידי סימון נכון ובטיחותי. נכון ובטיחותי, זה כרוכב אופנוע מושבע, זה מעורר אצלי שאלות. יש חומרים מסוימים, צבעים מסוימים, שבהם מותר, ויש חומרים וצבעים שאסור? כן, יש חומרים שהם מיועדים לתקן של הכביש, שחייב להשתמש בהם, הם מיוחדים. אנחנו עושים הכל כדי שהכל יהיה, גם אני רוכב על אופנוע, וזה מאוד חשוב לי. אנחנו עושים הכל אצלנו בחברה. כי בעבר היו מחליקים חופשי. נכון, נכון. יש החלקות, כי יש צבע לפעמים שמשתמשים בו לא מתאים. אני אומר, צריכים גם ליישם את הצבע על מקום טוב, גם האספלט צריך להיות מאוד איכותי וטוב ולא חלק, ואחרי הרבה פעמים שאנחנו עושים את הצבע, גם צריך לקרצף את הכביש, לחספס אותו, שלא יהיה שכבה על שכבה על שכבה על שכבה של צבע, שזה מאוד חשוב גם לאופנועים או הקורקינטים שיש הרבה היום. מה עם סימון של חניונים, חניות, כל הדברים האלה אתם גם עושים? כן, אנחנו מחדשים את כל הסימונים של החניות, נותנים רעיונות מיוחדים לוועדי בתים, קורה לפעמים מצב שאנחנו גם פותרים מריבות בין שכנים בסכסוכים, עקב סידור ונכון של הקווים, חלוקה נכונה של החניות. עכשיו, יש גם תחום נוסף שאני מבין שאדיר טאץ' עוסקת בו, וזה סימון של סביבות עבודה, שהרבה פעמים צריכים במפעלים, במתחמים לוגיסטיים, צריך לסמן, החל משדה תעופה ועד כל מיני מפעלים קטנים יותר. נכון, בחברת אדיר טאץ' אנחנו פורצים דרך בדבר הזה, זה דבר זה יצירה, זה משלב את היצירה ואומנות, פלוס ביטחון. אנחנו מגיעים למפעלים, עושים סריקה, רואים מה הלקוח צריך. במפעלים הגעתי למקומות שהמלגזה דרסה את העובדים, או העובדים לא יודעים איפה ללכת, ושם זה לא לפי חוקי תנועה, זה כבר ממש נושא של הבטיחות של המפעל, ואז אנחנו ממצאים את עצמנו, אנחנו עושים שבילי הולכי רגל, מראים למלגזן איפה לנסוע, איפה לחפש את העובדים שהם הולכים. ועם הסימונים האלה אנחנו ממש, אתה רואה שזה מציל חיים, יש עבודה נכונה. אנחנו מגיעים לפעמים פעם שנייה למפעל, ואז אנחנו רואים שהעובדים שמחים שאנחנו מגיעים, יותר קל להם. גם המלגזן שהוא מסדר סתם קופסאות או ארגזים, יש לו מספור לכל דבר, והוא יודע איפה לשים. וזה חוסך זמן לכולם. ויש התפתחויות בתחום שלכם בשנים האחרונות? זה כל הזמן מתפתח. כל הזמן אנחנו מפתחים, אנחנו מטיילים בעולם, אני רואה גם מה צריך גם לפעמים. אמצעים וגם חומרים. כן, כן, כן. עכשיו אנחנו עושים צבע שהוא אנטי-סליפ, נגד החלקה. נגד החלקה, או יותר מחוספס, יש פחות מחוספס. במיוחד שראיתי את כל הקורקינטים האלה, אז רכשנו קורקינט ונסענו ולראות איך הצבע גורם גם בגשם וגם לא. וככה אני נושם את הדברים האלה. מה שבטוח שאתה עובד הרבה בלילות. גם. בזה אני בטוח, אני מנסה לסכם את מה ששמעתי, שבכביש, בחניון או במפעל, סימון נכון של דרכי התנועה הוא בעל חשיבות עצומה, כולנו יודעים את זה. עבודת הסימון מסייעת גם לשמור על הסדר, גם להגביר את היעילות, בעיקר למנוע תאונות עבודה, תאונות דרכים. אדיר עדקי, זה מה שהוא עושה, מנכ"ל חברת אדיר טאץ'. תודה רבה. תודה רבה.